שלום לכולם, היום אנחנו בסרט ההדרכה הראשון שלנו, מסדרה של סרטים שיהיו. אני אומר לכם איך להכין ברווז מבלוני צורות. מה שאנחנו צריכים זה בלון 260 צהוב, בלון 260 כתום, בלון 260 לבן. אנחנו מתחילים עם הבלון הצהוב, אז נניח רגע בצד, בכיס, את הבלונים האחרים, ונתחיל עם הבלון הצהוב. מה שצריך לנפח את הבלון, ולהשאיר משהו כמו 6 אצבעות, לא מנופחות בקצה הבלון. הדבר הבא שנעשה הוא קיפול אוזן. נעשה בועה אחת עגולה בקצה הבלון, נתפוס איפה שהקשר, ונבצע סיבוב אוזן בצורה כזאת. נחזור לזה, נעשה עוד סיבוב אחד עם בועה עגולה. ויש לנו שתי אוזניים, אחת ליד השנייה. הקיפול הבא, לולאה. לסובב אותה, למקם אותה מעל שתי האוזניים בצורה כזאת, נמשיך בבועה עגולה, עוד בועה אחת עגולה, ממנה נקפל בועת אוזן, בועה ארוכה באורך של 4 אצבעות, בועה עגולה, ממנה נקפל בועת אוזן, בצורה כזאת, נחזור חזרה לנקודה ממנה התחלנו, שוב עם בועה של 4 אצבעות, ובועה של 6 אצבעות בצורה הזאת, אני שם 4 אצבעות, עוד 2, עוזב את היד העליונה, מסמן עם האצבע והגלגל בצורה כזאת, לוחץ, מסובב, יש לי פה בועה של 6 אצבעות, עוזב חזרה לאזור הזנב, שוב לולאה קטנה, פיץ', אפשר 4 סיבובים סביב האוזן, אפשר לשחרר את השארית, ויש לנו את הבסיס לברווז שלנו. הדבר הבא שנעשה הוא יצירת המקור. אפשר את הבלון לתפוס בתוך הזרת, מה שמפנה לנו פה את כל שאר האצבעות לעבוד, בלון כתום. לא צריך לנפח יותר מדי, מספיק בשביל לעשות את המקור משהו כמו 30 סנטים. מקפלים לולאה אחת קטנה, באורך של כ3 אצבעות. ועוד לולאה אחת מעט יותר גדולה, משהו באזור 3.5, 4 אצבעות. נפטרים משארית הבלון. ונשרים. יש לנו מקור, את המקור הזה אנחנו נשחיל בין שני הפינצ'ים שעשינו בהתחלה. מהחלק האחורי של הראש. שוב נסדר את הכל בצורה כזאת. עד שהמקור יהיה במקומו. ניתן לצבות מעט את המקור ולתפלו. כשיהיה לנו הברווז, המקור יהיה מקופל מעט למעלה. למי שיש בלון 160 יכול להשתמש בבלון 160, עדיין יותר. אני מלמד עם בלוני 260, ולרוב האנשים יש בלוני 260 בבית. עם הזמן תוכלו להשתדרג. מהבלון ה-260, כל מה שאני צריך זה 2 בועות קטנות לעיניים, אז לא צריך לנפח הרבה. ממש מעט. אני מסתכל, קרוב לאזור העיניים. 2 בועות מעט מלבניות. הרבה פעמים אפשר פשוט לקשור את השארית ולשמור אותה בצד לעיניים הבאות שיהיו. עובדים לעיניים שיש להם קשר, מוודא שזה קשור כמו שצריך, ואני מכניס אותם בתוך החלל שבבועה הראשונה. אם רוצים, אפשר להבטיח את השארית בתוך החלל. ויש לנו ברווז. כל מה שנותר לנו לעשות הוא לקחת טוש ולצבוע את העץ. כמו שאמרתי, לוקחים טוש שחור של שרפי, מוטב שיהיה חדש, ופשוט 2 עיגולים גדולים. באזור העיניים, 1. ובבקשה
ברווז מבלוני צורות.